לבדוק את החמץ ליל 14. לבדיקת החמץ יש כללים רבים. אחד הכללים הבסיסיים שהמשנה בראש המסכת מציגה הוא כל מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה. מה נקרא מקום שאין מכניסים בו חמץ? הרי כל מקום הוא פוטנציאל להכנסת חמץ. גם מקום מטונף יכול להיות מקום כזה מדובר בילדים קטנים. ועוד אחרי הכלל, לשמה כל מקום. מדוע נדרש לבדוק גם במרתף, הרי בהמשך המשנה נאמר שם, מה, במה אמרו שתי שורות במרתף? ושאלה מקובלת בחזן מאחר שיש כאן הנחיה כללית, אז מה היא כוללת? כל. הגמרא שלנו דף ח' עמוד א', בשליש השני של העמוד, דיבור המתחיל כל מקום שאין מכניסים בו חמץ. שואלת הגמרא כל מקום להטויה תהיה מאי? מה אתה רוצה לרבות כשאתה אומר כל מקום? אומרת הגמרא להטויה תהיה דתנו רבנן, לרבות את הדברים הבאים. חורי בית העליונים והתחתונים, מקומות קטנים בה, שנמצאים למעלה ולמטה, גג היציאה, גג של... Uh, uh, גג של מקום שהוא של בניין שהוא נספח לבית וגג המגדל תקרה של ארון רפת בקר לולין מתבן בית התבן אוצרות יין מחסן יין ש... אוצרות ש... שמן אין צריכים בדיקה אז כל מקום שמכניסים בו אין צריך בדיקה כולל את אותם הדברים שציינו כרגע. רבן שמעון בן גמליאל אומר, מיטה חולקת בתוך הבית ומפסקת צריכה, ב... צריכה בדיקה. זאת אומרת מיטה שהיא גורמת לחלוקה של הבית בין שני חלקיו, גם המיטה הזאת, המיטה הזאת כן צריכה בדיקה. הגמרא מקשה ורמינו חור שבין אדם לחברו זה בודק מקום הגד, וזה בודה, וזה עד מקום שידו מגעת וזה בודק עד מקום שידו מגעת והשאר מבטלו בליבו אתה רואה כאשר יש חלוקה בין שניים אז כל אחד בודק עד איפה שהוא יכול והשאר מבטל ואתה רואה פה שאת המיטה החולקת כן צריך לבדוק רבן שיום בגמליאל אומר מיטה החולקת אינה צריכה בדיקה אומרת הגמרא, קשה מיטה מיטה, קשה חורין החורין, קודם לכן אמרנו, שחורי בית לא צריכים בדיקה, וכאן אנחנו רואים שצריכים בדיקה. קודם ראינו שמיטה החולקת צריכה, וכאן המיטה החולקת אינה צריכה. אם כן, קשה המיטה אמיטה, קשה אחורין החורין. עונה הגמרא, חורין אחורין לקשה. ראית בהתחלה שצריך, לא צריך לבדוק, ואחר כך בברא השנייה ראית שצריך לבדוק. פשוט מאוד. אבית איפה נמצא? נמצאים החורים. לעיונים לא צריך, תחתונים כן צריך, מאחר שייתכן שישתמשו בהם. והבעילאי בתתאי והבמצעי. האמצעים שצריכים בדיקה, כן. אז סליחה, נתקן. מה שאמרנו, חורי הבית העליונים ותחתונים לא צריכים בדיקה, כי אלו מקומות שקשה להגיע, אבל באמצע כן צריך בדיקה, כי ניתן להגיע לשעים חמץ. מיטה עמידה גם כן לה קשה. למה אמרת בהתחלה שמיטה חולה כצריכה ואחר כך הבאת בריתה מוכיחה להפך? אומר יש הבדל, עד אדמידליה אדמיטתאי. יש הבדל בין שהיא מוגבעת מן הקרקע שאז היא צריכה בדיקה וזו נמוכה שהיא לא מספיק גבוהה ולא השתמשו שם מן הסתם. ממשיכה הגמרא, קטע שני, אוצרות יין אין צריך בדיקה. אז הגמרא למה אין צריך בדיקה ואתניא אוצרות יין צריכים בדיקה. אך המעסקינן מסתפק. יש מציאות שבה אם אתה לוקח קצת מהמחסן, ואז יכול להיות שבאת עם פיתך בידך. יא אחי שמן נמל, למה רק יין. אומר שמן יש קבע לאכילה, יין קבע לשתייה. אתה מכין קצובה של שמן, אבל ביין לפעמים נגמר ואתה הולך להביא עוד שתייה. תנא רביך יין קוצרות שחר בבבל קוצרות יין בארץ ישראל במסתפק. את חובת הבדיקה, עשו כמו אוצרות שחר ובובל, ככה עשו את זה אוצרות יין בארץ ישראל, שאם הוא לוקח אפילו באמצע הסעודה, אנחנו נגיד שאותו מקום יתחייב בשל כך בבדיקה. אמר רב חסדא, בדגים אין צריך בדיקה. המחסן של הדגים לא צריך בדיקה, ואתה נעצר אחרי בדיקה. הוא אומר לה קשיאה. המקום שהכרחתי לעשות בדיקה זה ברברבה. מקום שביטל שלא נצורך זה באיזו תראה. הפוך. כאשר זה ברברבה לא, כאשר זה בזוטרה, הוא יודע שהוא יצטרך לקחת משם. אמר רבא רב הונא צריך בדיקה. עוד שני מקומות, בית מקום המלח ובית השעווה צריך בדיקה. אמר רבא פאב בית ציווה ובית תמרה צריך בדיקה. בית העצים ובית התמרים צריך בדיקה מאותו טעם. שוב, אלו מקומות שבהם באמצע הסעודה הוא יצטרך, ולכן ייתכן שבא עם הלחם שבידו. קטע שלישית, אין מחייבים אותו להכניס ידו לחורים ולסדקים לבדוק מפני הסכנה. שואלת הגמרא, מהי סכנה? איזה סכנה יש? הנה מה מפני סכנת עקרב. מה אתה אומר לו? תכניס את היד לחור לבדוק. אולי שם עקרב. אז כי משתמש, איך הוא משתמש? אם יש סכנה, אז איך הוא משתמש במקום סכנה? אז זה לא, זה לא, זה לא, זה לא הסכנה של העקרב פה. אלא מה? לצריכה ידי נפל, דובר שזה נפל לאותו מקום. הוא לא היה מכניס את לשם. עכשיו זה נפל, ויכול להיות סכנת העקרב. היא נפל, למה לבדיקה? אז אם זה נפל אני בדיקה, ואתנן חמץ שנפלה עליו מפולת, הרי הוא כמבואר. נחשב כי הוא מבואר, נפלה. אומר, מתי אני אומר מבואר? כשאין הכלב יכול לחפש. אבל אחר כשהכלב יכול, כשהכלב יכול לחפש, אני, אה, חייב אותו. בדיקה. ואמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם נזוקים. נגיד שהוא הכניס את היד לתוך המקום של הסכנה. אה, אבל למדנו, שלוחי מצווה אינם נזוקים. ככה הגמרא תלמד אותנו עוד בדף הבא. אמר רב אשר, שמא תאבד לו לא מחט ואת אלה עיוני בטרה. כאן יש פה איזה כלל מאוד מאוד חשוב. כשמה שאמרו ששלוחי מצווה אינם נזוקים, זה רק שעושים את כל המצווה לצורך העניין. וחיי גוונה לאו מצווה היא? זה לא מצווה מה שהוא עושה בדיקת חמץ? והתניא, האומר סלע זו לצדקה בשביל שיחיה בני או שיהיה בן העולם הבא, דף ח עמוד ב, הרי צדיק גמור. אז נכון שיש לו עניין ואינטרס, ובכל זאת נכון זה נכון גמור, אז גם פה, מאחר שהוא עושה בדיקת חמץ, אז אפילו בשביל שאולי אחר כך עבדה לו מחד והוא ירצה לחפש את התוך כדי הבדיקה, אז זה עדיין נכון לצדיק גמור. אבל נחמן בר יצחק אמר משום סכנת הנוכרים. סכנת הנוכרים זה סכנה אחרת. ומהי הסכנה? הגמרא אומרת, ופלימו היא דתניא, דעת דת המורה שנקרא פלימו, דתניא חור שבין יהודי לארמי, בודק עד מקום שידו מגעת. חור שיש בין יהודי לארמי, בודק עד מקום שידו מגעת, ואשר מבטלו ודימו, ופלימו אומר, כל עצמו אינו בודק מפני הסכנה. הוא אומר, הוא לא בודק מפני סכנה, זה סכנה? מסביר לנו. הנה מה סכנת כשפים, כי ישתמש איך היא משתמש, אם יש פה סכנת כשפים, מה הוא לא מפחד כשהוא משתמש? אלא אטם כי ישתמש יממה, הוא נורא, ולא מסיק הדת, אך על הוא שרגה הוא מסיק הדת, יש הבדל כאשר הוא משתמש ביום, או כאשר הוא בודק בלילה. בלילה יש כל מיני דמיונות לגויים, אבל ביום החשש הוא לא נכון. ואמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם מזוקים. בכל זאת, תסביר, הרי אמרנו ששלוחם יצא נזוקים, אז מה הבעיה שיבדוק במקום, במקום הנדרש? אומרת הגמרא, וכך נסיים, אחד השכיח הזקה שני, כאשר יש הזק מצוי, אנחנו לא סומכים על הנס, שנאמר, הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל, ושמואל הולך, הולך לפגוש את שאול. הוא אומר ש... שמואל, איך אלך ושמע שאול והרגני? אה, איך אתה מפחד מהקדוש משאול המלך? הרי הקדוש ברוך הוא שלח אותך, הוא ישמור עליך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אה, אתה מפחד? עגלת בקר תיקח מידיך, אמרת לסבוח להשם באתי. אה, וככה אתה תנצל. זאת אומרת, גם כשיש ציווי, יש לחשוש. גם פה, גם כשיש ציווי לבדוק חמץ, עדיין, מפה מסכנה, עדיין לא בטוח שינצל.